בוקר טוב לכולם. אני מתנצל שרק עכשיו יכולתי להצטרף לכנס. יש לי חובות בתור מדריכת טיולים בעיקר. אני רוצה לדבר על קורס שאנחנו עושים במחלקה. קורס שדפנה קפמן, שתכף תציג אותו, תפרט עליו. רציתי לדבר קצת על העקרונות של הקורס הזה לפני זה. סליחה, רק שנייה. קודם כל, אני חושב שהכנס הזה הוא... אני רוצה מאוד להודות למורן ולליאת על הארגון של הכנס הזה. זה בעיניי דבר נורא חשוב שאנחנו כמערכת אקדמית נבקר ונחשוב כל פעם מחדש על הפורמטים שלנו. והקורס הזה שאני רוצה לדבר עליו, קורס מחקר ותיאוריה, סליחה, אני בריצה ממקום למקום, צריך לגן לשאול. הקורס שאני רוצה לדבר עליו, קורס מחקר ותיאוריה, זה נדמה לי הקורס הראשון בבצלאל שמחבר בין המחלקה להיסטוריה ותיאוריה לבין מחלקה מעשית בקורס מתודולוגי, שיטתי, רציף. הקורס הזה נמשך כשנתיים, שזה גם כן סוג של משך זמן יוצא דעות דופן באקדמיה, והוא נועד להיות ארוך כל כך כדי לאפשר מהלכי עומק של מחקר שהם לא בקצב הסמסטריאלי. העקרונות של הקורס הזה בנויים על כמה, על כמה נקודות שאני אעבור עליהן בקצרה. אתם תסלחו לי, אני אקרא כי אין לי אוויר כרגע. המרחב האומנותי עיצובי הם תחומים שנדרשים לניסוח המתודולוגיה המחקרית שלהם, ועליהם לפתח רציונל מחקרי ייחודי, ולא להתיישר בהתאם למתודולוגיה המקובלת במדעי הטבע ובמדעי החברה והרוח. ניתן לומר, כי יש לנו יומרה להשתמש בקורס כדי לפתח מודל אלטרנטיבי. זאת נקודה אחת שאני חושב שיש לקורס הזה חשיבות. חשיבות נוספת, המחקר בתחום המבע הוויזואלי יוצא מתוך נקודת הנחת יסוד הפוכה לכל תחומי המדע, בכך שהוא לא מוציא את הסובייקט מתוך המהלך המחקרי, אלא מנכיח אותו כנקודת מוצא מחקרית. תודה רבה. נקודה השלישית שהיא מאוד חשובה, שהמובן של הידע, כמו שאנחנו נוטים לחשוב עליו היום, אינו יכול להצטמצם רק למישור האינטלקטואלי. אנחנו מציעים דווקא דרך ההתנסות הקראפטית חשיבה שלוקחת בחשבון גם את המרכיבים של ההתנסות הפיזיולוגית, הפיזית שלנו, כעוד אפשרות לרכישה של ידע ולפיתוח של מרחב רעיוני. נקודה רביעית, המרחב הרעיוני של הקראפט שולל מעצם מהותו את הדיכוטומיה בין מדע ואומנות ובין המעשי לרעיוני. לקראפט יש מוסף פילוסופי וערכי, חינופי, שמאפשר תנועה אינטגרטיבית והרמונית בין עובדתיות לביטוי. לכן מקורות היניקה של הפיתוח הקראפטי נעים ממאה התכונות הכימיות של החומר והמבנה המולקולרי שלו, עד האפשרות של ניסוח רעיונות פילוסופיים דרך אותן תכונות עצמה. נקודה חמישית, הקראפט מושתת, הרציונל של הקרב מושתת על, במובן, על התהליך ועל הפעולה. ולכן אנחנו לא רואים רק במוצר את התוצרת הסופית של העשייה הקרבית, אלא חושבים גם על הערכים שגלומים בפעולה ובתהליך כדברים שעומדים באופן עצמאי לתוצרת עצמה, לפרודוקטי עצמה. אני רק אסיים ואומר שהקורס מתקיים במסגרת כוללת של הלימודים במחלקה אצלנו, שבנויים בעצם על תוכנית לימודים שבה הסטודנטים בוחרים לחלוטין את מערכת הלימודים שלהם, וזה הקורס הדיבה היחיד שהוא קורס חובה עבור הסטודנטים, באופן כזה שמאפשר לכל סטודנט לפתח בעצם את הפרסונה שלו כחוקר וכיוצר, ולמעשה אצלנו אף סטודנט שמסיים את הלימודים לא למד את אותה תוכנית לימודים כמו סטודנט אחר, אלא כל סטודנט יש לו את התוכנית לימודים הייחודית שלו, שאותה הוא למד במשך השלוש שנים, משנה ב' ועד שנה ד'.
אני אעביר את המיקרופון לדפנה ואני הולך לשאול את השיחה. כאמור, הסדנה שלנו פועלת במחלקה כבר 4 שנים. היא מתמקדת בפיתוח מחקר אישי במחלקה בדיאלוג בין 4 מנחות, שזה אני בתחום הזכוכית, יעל עצמוני והילה בן ארי בתחום החומר, ודוקטור טל פרנקל אלרועי מהמחלקה להיסטוריה ותיאוריה. הקורס מיועד לשנים ב' ג' בלימודי תואר ראשון במחלקה, ומתקיים קורס דו-שנתי, כפי שערן ציין. מהלך השיעורים בנוי ממספר רב של הרצאות הפותחות פתח לסטודנט להבנת החומר, הן מבחינה היסטורית, תרבותית, טכנולוגית, חשפות למה שנעשה עם החומר בתחום האמנות. כמרצות במחלקה היה לנו ברור שיש חשיבות גדולה לפיתוח מערך הנשען על כתיבה מחקרית, וזאת כמסד לבנייה של קהילה משגשגת בתחומי הזכוכית והחומר. אני אציין גם את החשיבות העצומה שיש לקורלציה בין החומר לזכוכית במחלקה, והקורס מאפשר הלכה למעשה את החיבור של שני החומרים אחד ואת הגדרת הגבולות מאידך. התנועה המתמדת בין גבולות החומר מתאינה את הקורס מתחניו. אני אתייחס כעת לשלושה מונחים שלפיהם מסביר יותר על מהות הקורס. דו-שנתי, הקורס הוא דו-שנתי, כלומר לתלמידים יש שהות של עד שנתיים לעבוד על מחקר, כאשר שנים ב' וג' לומדים יחד. הדבר מייצר אתגר גדול בדרך בניית הקורס, הוא למעשה מהווה מהלך שאינו רגיל באקדמיה. האפשרות לעבוד על מהלך מחקרי משך שנה ואף שנתיים מאפשר בנייה אחרת של תהליכים והבנה שונה של משמעות המושג סדנה. הקורס הוא חלק ממהלך יצירה הנבנה בהתאמה לפי קצב התפתחות הסטודנט ואינו נכפה עליו בשל אילוצים מערכתיים של זמן. אני מוסיף גם כי ההגשות למשל נערכות בזמן אחר ושונה משאר הקורסים במחלקה. על מנת לאפשר לתהליכים האלה לצמוח באופן טבעי. אנו סבורות כי חשוב לייצר לסטודנטים מערך למידה ארוך טווח, המשיק גם לתהליכי למידה אחרים במערכת. הסדנה מאפשרת להם לפתח שפה בה הם משתמשים גם בקורסים אחרים, וניתן לראות כיצד באמת תהליך למידה דו-שנתי, יש לו השפעה מאוד מעניינת שתכף אליה. בקורס גם אין הגדרה של נושא או הנחיה כוללנית. המחקר נבנה מתוך בחירה אישית של הסטודנט, כמו גם ההחלטה על משך הזמן להקדיש לנושא זה, שהוא יכול להיות סמסטריאלי, שנתי או דו-שנתי. כמו כן, אין בקורס הגשה של אובייקט מוגמר, אלא דרישה להגשה של מחקר, כלומר, הישארות במקום המחפש, השואל, החוקר, שמסיק מסקנות מתוך הנעשה, אבל אינו סוגר אותם לתוך יחידות דעות על הגדרה מסוימת. נתייחס עכשיו לפרקטיקה ותיאוריה או טקסט וחומר. הקורס מפתח את מיומנויות הכתיבה הביקורתית, שתוכל לשמש בעתיד כבסיס לצמיחה של קהילת יוצרים ועל היכולת ביטוי רחבה ומושכלת. קהילה זקוקה גם לכותבים ולעוצרים. הכתיבה היא מהלך חשוב והכרחי עבור כל אומן ומעצב וכל אדם באשר הוא. הקורס מאפשר התבוננות רפלקטיבית בפעולות של קריאה, כתיבה, במובן הרחב ביותר של המילים. התבוננות, שאלה, חיפוש ידע, אנליזה, עיבוד וביטוי של התובנות. כאמור, הקורס שלנו שיתוף פעולה עם המחלקה להיסטוריה ותיאוריה, והסטודנט נדרש להגיש בסופו מחקר שכולל את הכתיבה שהיא חלק ממהלך שלם הניזון מהשדה בה הוא נוכח. הכתיבה משכללת יכולת הביטוי של הסטודנט, היא מאפשרת לו להתפתח כיוצר בעל מבט ביקורתי. המושג השלישי זה הנחיה משותפת. ההנחיה אינה משותפת במובן שהקורס מועבר על ידינו באופן משותף, אלא מארג שמורכב מהרצאות, מפגשים, דיונים, הנחיות פרטניות, סיורים בתערוכות בעלות זיקה לחומר ולזכוכית, מפגשים עם מחקרים של אומנים ומעצבים הפעילים בשדה הרלוונטי. על מנת ליצור מהלך של קורס שוטף נדרשת מידה רבה של גמישות, תמיכה ודיוק והתכווננות מראש מידך. נוסף על כך, המורכבות שיש בכל תחום חומר נדרשת גם התכוננות נוספת להתאמה בין ההגשות השונות ולשיעורים. מה שאתם רואים כאן בעצם רצים על כמה מהדוגמאות של שנעשו בקורס, אז אני אתייחס לכמה דוגמאות כאלה, לדוגמה חקירה של טכניקות עתיקות וניסיון לשכלל ולהתאים אותן לעבודה בת זמננו, כמו שראיתם במחקר כאן. חקירה של המושג זכוכית בכלל והרחבתו למושגים כמו אש וחום. כאן אנחנו רואים עוד חלק מתהליך שנובע מתהליך של מחקר שנעשה בעבר.
כאן אפשר לראות סטודנטית שעבדה עם המושג בכלל של אש וסריקה והתייחסות לכל החומר של הזכוכית ולעיוותים שנוצרים על כלים כתוצאה מכך באיזשהו תהליך אישי שהיא עברה. או דוגמה אחרת לסטודנטית שחקרה את האפשרות של פרפורמנס בתוך הסדנה החמה. עוד אפשרויות זה אפליקציה של זכוכית וחיבור לחומר, מחקר של תנועה ועוד. תודה רבה.